שלום לכולם, שמי אביעד קליינברג, אני פרופסור בחוג להיסטוריה כללית באוניברסיטת תל אביב, אני עוסק בעיקר בימי הביניים, בתופעות דתיות, לאחרונה פרסמתי ספר בשם קריאת ביניים, מדריך קצר לימי הביניים במערב. אני רוצה לדבר איתכם הפעם בנושא של בריאות. בעצם מה זה להיות בריא? אנחנו כולנו מבינים מה זה להיות חולה, אבל האם אנחנו מבינים עד הסוף מה זה להיות בריא? עכשיו, אני רוצה להתחיל בדברים שהיו בעולם הפרה-מודרני. בדברים שלנו נראים רחוקים מן העין וכל כך מוזרים שאנחנו לא לוקחים אותם בחשבון. בעצם, מהו המצב מבחינתנו שאנחנו היינו מגדירים אותו כבריאות? המצב הזה מתבטא בשני מישורים. במישור אחד להיות בריא זה אומר ששום דבר לא כואב לך. במישור אחד להיות בריא זה אומר ששום דבר לא מציק לך. אתה לא סובל מחושים, אתה לא סובל מהגבלות. אם אתה אדם צעיר, אתה מניח שאתה יכול ללכת, אתה יכול לקפוץ, אתה יכול להרים דברים, אתה יכול לעשות את כל הדברים האלה, במידה פחותה של, במידה מעטה של כאב. הדבר השני זה שאתה הולך לרופא. אתה הולך לרופא, יכול להיות שאתה מרגיש לגמרי בריא, אבל אתה הולך לרופא, מאיזושהי סיבה, אתה הולך לבדיקה תקופתית, או משהו אחר, או הכריחו אותך מהעבודה לעשות איזושהי בדיקה, או כדי לקבל תפקיד, אתה חייב להיבדק, והרופא מעביר אותך סדרה של בדיקות. והבדיקות הללו יכולות להסתיים, מסתיימות לעתים, בקביעה שאתה לא בריא כמו שחשבת. למשל, אתה סובל מעודף, אתה סובל מלחץ דם גבוה, הרגשת, חשבת שאתה בסדר גמור. אתה סובל מבעיות לב, לא ידעת. אתה סובל מבעיות, מאיזושהי מחלה זיהומית, שכרגע אין לה סימפטומים. אנחנו מדברים כל הזמן על אנשים אסימפטומטיים, מסתבר שאתה יכול להיות חולה ללא סימפטומים. אתה יכול שתהיה לך קורונה, בלי שתרגיש שום דבר. אפילו לא תסמינים קלים. אתה לא משתעל, אין לך חום, לא כואב לך שום דבר, אין לך הגבלות. לפעמים יש לך איזו הגבלה קלה, אבל אתה לא מרגיש אותה. וכן הלאה וכן הלאה, זה ברור שהרבה מאוד דברים שקשורים לפעילות של המערכות הפנימיות שלנו, לא מתבטאים מיד בתסמינים, וגם אם מתבטאים בתסמינים, לא תמיד אנחנו מבינים או מייחסים לתסמינים הללו חשיבות. עד כאן. עכשיו בואו נחשוב לרגע על העולם של לפני המאה ה-20. בואו נלך רחוק, ואחרי זה תכף נגיע לעולם של ימי הביניים, שהוא עולם, העולם שבו אני עוסק, זה התחום שלי. איך ידעת בעצם, מה היו הציפיות שלך ביומיום? למה ציפית? איזה מין סוג של תחושות היית, חשבת שזה מספיק טובות כדי להיות בריא? בואו נתחיל בזה. שמידת הנוחיות הגופנית שאתה ציפית שהחיים יאפשרו לך, אתה לאין ערוך יותר קטנה ממה שאנחנו מצפים היום. זאת אומרת, הרבה מאוד תופעות שאנחנו היום בכלל לא מכירים, היו חלק מהחיים. בוא נתחיל בדברים הכי פשוטים. אני כרגע מרכיב משקפיים, אנחנו לא מייחסים לזה שום חשיבות, כן? מרכיב משקפיים, בסדר. עם המשקפיים אני יכול לקרוש כל דבר, אני יכול לראות כל דבר, אני בעצם לא מוגבל כמעט לחלוטין, ואם זה היה נורא נורא חשוב, הייתי אולי יכול להרכיב עדשות מגע, ואז אפילו לא הייתם רואים את המשקפיים שלי. עכשיו, בעולם של עד המאה ה-14, שאז פחות או יותר מומצאים המשקפיים, בוודאי לא באיכות הליטוש שאנחנו מכירים היום, הרבה פעמים בשלב מסוים, כשהגעת לגיל מסוים שהגוף שלך, או אלמנטים בגוף שלך התנבנו, בעצם לא ראית יותר. לא ראית, הוא ראית מעט מאוד. תסתכלו למשל על זה שיש לי שיניים. יש לי עדיין כל השיניים, פחות או יותר, כן? לפני, בעולם שבו אין אפשרות כל כך לטפל, ואני מזכיר לכם, היכולת לעשות סתימות בצורה מסודרת, היכולת לעשות, לתקן שיניים עקומות, היכולת לטפל כמו שצריך בהששת, בעצם אין יכולת כזו. זאת אומרת, אנחנו היום מצחצחים, זה מובן לנו מאליו, שאנחנו מצחצחים מדי יום שיניים, וכאשר אנחנו מצחצחים שיניים, אז השיניים לא כואבות לנו. ואם הן כואבות, אנחנו נורא כועסים, ואנחנו מטפלים בזה. אנחנו הולכים לרופא, הוא עושה לנו סתימה, הוא עושה לנו טיפול שורש, הוא עושה לנו, מסדר לנו כתר. בעולם שאני מדבר עליו, העולם לא כל כך רחוק, ודאי העולם של העולם הפרה-מודרני, כמעט לא הטיפול. זאת אומרת, הטיפול א', לא היה טיפול מונע כמעט. פה ושם ניקו את השיניים עם כל מיני עם מקלות, ניסו לצחצח או למרוח עליהם דברים, אבל לא הבינו את השימוש בפלואור, ולכן אנשים סבלו מבעיות שיניים חמורות הרבה יותר ממה שאנחנו סובלים היום. כששיניים כואבו, אם הם כואבו מאוד, הפתרון היה בלית ברירה לעקור את השיניים. זאת אומרת, אנשים גם בגיל צעיר היו לא עם כל השיניים שלהם. אנשים בגיל מבוגר כמעט תמיד היו מעט שיניים, גם
יכולת להחליף את השיניים הייתה מוגבלת. ויתרה מזאת, אני מזכיר לכם, הם התרגלו שהם סובלים מכאבים. הם התרגלו שביומיום הם סובלים מכאבים. זאת אומרת, השיניים קצת כואבות, השיניים לא נזכרות כמו שצריך, הם לא רואים בדיוק כמו שצריך. יש להם כאבים בכל מיני חלקים, חלקים בגוף. הכאבים האלה, חלקם, הם לא מחלה קשה. הם נגיד בעיות, כל מיני בעיות טכניות, שאפשר היה היום לסדר אותם. להדביש, לסדר, להכניס איזה חלק, נקרא לזה מלאכותי, כדי שיפתור את הבעיה, אין. אז ביומיום אתה מסתובב בתוך העולם, ולא נוח לך. לא נוח, או הרבה מאוד מהזמן לא נוח לך. בוא נוסיף לך את המחלות הזיהומיות. אנשים סובלים במחלות זיהומיות. המחלות האלה הם דבר מאוד מאוד רווח. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם שעד המאה ה-20, כמעט אין לנו, בעצם אין לנו פתרון, עד שאנחנו מגלים את בהדרגה, את התרופות, נקרא לזה, האנטיביוטיקיות, הבסיסיות, קודם כל צריך תיאוריה. התיאוריה של למה נגרמות מחלות זיהומיות ואיך זה אפשר למנוע אותן, היא מחכה, צריכה לחכות לפסטר במחצית, בסוף המאה ה-19, ואז בהדרגה, התרופות האפקטיביות, התרופות האנטיביוטיות, מופיעות, מתגלות בשנות ה-20, נכנסות לשימוש בצורה יותר מסיבית בסוף שנות ה-40, בעקבות מלחמת העולם השנייה. עד אז, אני מזכיר לכם שאנשים מתים כמעט מכל דבר, הם מתים שאנחנו לא היינו מעלים בדעתנו, הם מתים מדיפטריה, מחלה שהבחל לא מכירים אותה יותר, הם מתים בהמוניהם מחצבת, הם מתים כמובן מהמגיפה השחורה, אתם זוכרים שהמגיפה השחורה זה בקטריה, היא מגיבה לאנטיביוטיקה, אפשר לפתור את הבעיות האלה. הם מגיבים לאינסוף מחלות זיהומיות אחרות, שנגרמות משום שהם נדבקו, שנגרמות משום שהם נפצעו והפצע זוהם. אני מזכיר לכם שאנשים בעולם הטרום מודרני, עד שאיגנץ זמלווייס במאה ה-19 מגלה את החשיבות של דבר שבינינו עכשיו מובן מאליו, שרוחצים ידיים עם סבון, שמתקרצפים, שחדר הניתוח צריך להיות סטרילי, עד אז שום דבר לא סטרילי. זאת אומרת, אנשים כל הזמן חולים. משהו נוזל, משהו כואב, משהו לא עובד כמו שצריך, אנשים סובלים משלשולים, כי המים שהם שותים לא נקיים מספיק, כי האוכל שהם אוכלים מזוהם, הם סובלים מסלמונלה, הם סובלים הרבה מאוד מחלות שאנחנו פתרנו אותן בדרכים אחרות, נגיד מחלות פיראליות, שנפטרו באמצעות חיסונים. למשל, אנחנו מניחים שחצבת זה מחלה לא נעימה, אבל זה לא סוף העולם. אני מזכיר לכם שבעולם העתיק, כנראה במגיפת חצבת, מתו 5 מיליון אנשים. מגיפות אחרות, הבעבועות שחורות, שנעלמו לחלוטין, שחפת שנעלמה לחלוטין במערב, המחלות האלה הן חלק מהעולם. אתה נתקל באנשים שיורקים דם, משום שהם חולים בשחפת או בבעיות זיהומיות אחרות. אתה נתקל באנשים שסובלים משלשולים בלתי פוסקים, מתייבשים אולי, גובעים מהדבר הזה, סובלים מאי נוחות. אתה נתקל באנשים שסובלים מטפילים במעיים. נתקל באנשים שאם כך כואבת להם הבטן, כואב להם חלקים, כואב להם הפרקים, מגרד להם. אנחנו היום כמעט לא מתגרדים. תחשבו, בתוך העולם שלנו אנחנו מתגרדים, אנחנו רוצים, הולכים לרופא, תיתן לנו תרופה, תיתן לנו משהו. בתוך העולם שעליו אנחנו מדברים, אין. זאת אומרת, אנחנו מציעים כל מיני משכות או דברים מהסוג הזה. אבל אני רוצה להדגיש, חלק גדול מהזמן, אנשים חיים בתוך עולם שבו הנוחות הגופנית שלהם היא לאין ארוך יותר מצומצמת, מוגבלת, מאשר הנוחות הגופנית שאנחנו רגילים לחכות לה היום. בואו נוסיף לזה לרגע את התיאוריה. אני לא רוצה להרחיב את הדיבור יותר מדי, התיאוריה כמובן משתנה, בתקופה מאוד ארוכה, תקופה שלי, ימי הביניים, מאז העולם העתיק, ועד במידה מסוימת למהפכה הרפואית של המאות סוף המאה ה-17, 18, 19, כאשר אנחנו מתחילים להבין באמת איך הגוף האנושי עובד, ישנה תיאוריה. התיאוריה הזאת היא תיאוריה מאוד בעייתית. זאת אומרת, התיאוריה מניחה שמחלות, שהגוף האנושי בנוי מ4 חומרים, בנוי מחומר שנקרא לו לצורך העניין אוויר, אדמה, מים ואש. אלה לא האוויר, המים, האדמה והאש שאתם רואים, זה לא שכל אדם יש אש, אבל יש איזשהו אלמנט פנימי שמביא לחום, לכן הגוף חם, וכשמתים הגוף קר, יש איזשהו אלמנט שמביא אוויר, זאת אומרת, הגוף כל מיני דוחס, מוציא ומכניס. זאת אומרת, אתם מניחים שהחומרים האלה, ארבעת אבות החומרים האלה, שהם מין ההתגלמות הראשונית של חומרים שהם מזהים בטבע, החומרים האלה מרכיבים כל דבר, ומרכיבים גם את הגוף האנושי. וכיוון שמרכיבים את הגוף האנושי, כל המחלות זאת התיאוריה הרווחת, המחלות נגרמות בעצם, מלבד דברים שנגרמו כתוצאה מפגיעה חיצונית, זאת אומרת, ברור שהם תקעו בך חץ, או הם ירו בך, לא משנה, כדור, זה כדורי כבר בסוף ימי הביניים, אז אתה
אתה תהיה חולה, או אתה תיפצע, או יקרמו לך כל מיני דברים, אבל בעיקרון, מחלות הרגילות שאנחנו רגילים לקרוא להן, מחלות זיהומיות, מחלות דלקתיות, כל הגירותיים למיניהם, כל הדברים האלה נגרמים בסופו של דבר המניחים, כתוצאה מהפרה של האיזון הפנימי של החומרים בתוך הגוף. זו תיאוריה מאוד יפה, שהתיאוריה הזאת מאפשרת לנו להסתכל על כל הבריאה, כמשחקת לפי אותם כללים. אתם יודעים, בניגוד למה שאנשים חושבים לפעמים, לא תמיד התיאוריה הכי יפה היא יותר נכונה. לפעמים תיאוריות מכוערות, בלגן, כל דבר זה משהו אחר, לא כולנו אותו דבר. התיאוריות האלה הן פחות יפות, אבל הן יותר מועילות, יותר אפקטיביות. אז בעולם שעליו אנחנו מדברים, זאת התיאוריה. התיאוריה הזאת, שוב, מניחה שצריך לאזן דברים, והתוצאה שלה, היא שלעיתים קרובות הדרך לטפל בחולה, היא להחליט האם הגורם, מה יש לו יותר מדי ומה חסר לו. למשל, יש לו יותר מדי חום, צריך לקרר אותו, יש לו יותר מדי קור, צריך לחמם אותו, יש לו יותר מדי רטוב, צריך לייבש אותו, יותר מדי, אם תרצו, אדמתי, כן, צריך באיזשהו אופן להרטיב אותו ולחמם אותו, כל הדברים הללו עומדים על הפרק. עכשיו, על פניו זה נראה כמו תיאוריה מאוד יפה. בפועל, זה אומר שהרבה פעמים אתה מגיע לרופא, במונחים שלנו, לרופא אין שום מושג מה הבעיה שלך. הוא מזהה את התסמינים שלך, הוא מכניס אותם במידה רבה של אלימות לתוך התיאוריה שלו, ועכשיו הוא מציע טיפול שנובע מתוך התיאוריה. זאת אומרת, למשל, דברים מסוימים צריך להקיז את המחה. עכשיו, אנחנו יודעים היום שהכזה אדם לא רק שלא מועילה לשום דבר, בחלק מהמקרים היא מחלישה אנשים, שלא לדבר על העובדה שהכלים, כיוון שהכלים מזוהמים, כלי הכזה מזוהמים, אז הרבה פעמים הכזה היא דרך להעביר מחלות. הם נותנים לך חומרים שגורמים לך להזיע, הם חושבים שלמשל אם חסר לך אלמנט של חום, אתה אוכל פלפלים חריפים, שכמובן אין איזה שום קשר, או אלמנטים מסוימים מצריכים שתייה של אלכוהול, או אלמנטים מסוימים צריכים לקרר אותך, או לתת לך מאכלים שנחשבים לקרים, שאין להם שום קשר לקור וחום באמת בעולם. כל הדברים האלה, אני רוצה להזכיר, מעבר לעובדה שהם לא מועילים, במונחים שלנו, כלומר, מועילים כי הם באמת מחסלים את הבעיה האמיתית, שהיא זיהום, דלקת, חדירה של חום הזר לתוך הגוף, לעתים קרובות הם גורמים נזק. זאת אומרת, גורמים נזק לא רק כמו במקרה שהזכרתי קודם של הכזת הדם, אלא הם גורמים נזק כי הם נותנים לך דברים שלא טוב שאתה תקבל במצב הזה. הם משנים, הם גורמים לך להקאות, הם גורמים לך על שלשולים, זה דברים שמחלישים אותך, זה דברים שהם מכניסים לך הרבה פעמים בתוך התערובות המוזרות שהם מכינים בתור תרופה, מכינים גם דברים שאולי לחלקם מועילים כל מיני צמחים, אבל גם הרבה מאוד דברים שאין בהם שום תועלת, ואפילו גורמים נזק לאנשים שנמצאים במצב הזה. אוקיי, אז כל זה בוא נזכור, שאדם שמגיע לרופא, הציפיות שלו הן לא נורא גדולות, הרופא מבצע דיאגנוזה באמצעות הסתכלות בצואה שלך, בשתן שלך, בדם שלך, הוא בודק את הדופק שלך, כי הוא מסתכל על כל מיני אלמנטים, אבל הוא לא באמת, אין לו שום יכולת להסתכל מה יש בתוכך, עד שמגלים את הרנטגן, שאפשר לראשונה להסתכל מה יש בתוך הגוף, ולאחר מכן את ה-MRI ואת ה-FMRI שאפשר להסתכל יותר בגוף. אנחנו בעיקר עסוקים בניחוש ובאי ידיעה של מה קורה בתוך בפנים הגוף. אנחנו הרבה לא יודעים מה התוצאות של המעשים שאנחנו עושים. עכשיו בואו ניקח את הדבר הזה לרגע לעולם יותר גדול אפילו. זאת אומרת, העניין של מה קורה בתקופות של מגפה, ומשם ננסה להחזיר את זה לעולם, לשאלות שבהן התחלתי את השיחה שלי. עכשיו תראו, המגפה, בניגוד לדימוי המקובל, ימי הביניים לא היו תקופה שהתאפיינה במגפות. למעשה, התקופות שהתאפיינו במגפות זה התקופות, זה העידן שמה שנקרא העת החדשה המוקדמת והעת החדשה. זאת אומרת, העת החדשה ממש, בוא נחזור לזה שהמגפה השחורה, זאת אומרת, סוג של דבר, או מה שאנחנו קוראים היום, דבר הירסיניה פסטיס, כן, הסוג הזה של בקטריה שגרמה למיטה גדולה באירופה, מגיעה לראשונה לאירופה במאה השישית עם חיילים ביזנטים, נעלמת. תזכרו שדבר תמיד מופץ בחברות שבהן יש שיג ושיח בין אזורים שונים. זאת אומרת, חברות גלובליות, מדביקות וכולם, אנשים נעים ממקום למקום, במקום שאף אחד לא נע לשום מקום, אז הדבר, נגיד, מחסל או מייצר, או לא משנה, כל מחלה, מייצר את החיסון העדר באזור מסוים, או מחסל את כל האוכלוסייה, וזהו, וזהו זה נגמר. אז הדבר מגיע לאירופה במאה השישית, פחות או יותר נגמר, הוא מחלה חלקים נכבדים מהאוכלוסייה של איטליה, לא מתפשט בכל אירופה, ואז בין המאה השישית לבין המאה ה-14, כמעט אין מגפות גדולות באירופה. 800 שנה בלי מגפות זה הרבה מאוד זמן.
רק כדי לתת לכם ביטוי, זאת אומרת, איזשהי מושג למה שקורה אחר כך, אני מזכיר שמן הרגע שהדבר מגיע, קודם כל הדבר מגיע ב-1347, ונשאר בעצם בצורה כזאת או אחרת עד המאה ה-18, זאת אומרת, 400 שנה שבהן יש גלים בלתי פוסקים של דבר שמגיע, יחד עם הדבר מגיעות מגפות נוספות, הבאבות שחורות וטיפוס וקולרה וסיפיליס, אנחנו שורכים את הדברים האלה, וכל זה, וכמובן לאחר מכן השפעת על גווניה השונים, וכל זה בלי להזכיר את העובדה שהמחלות האירופאיות של אדמת ושאלת וחצבת מחסלות כנראה 90% מאוכלוסיית אמריקה. אז אני אומר, דווקא באופן עקרוני, לא המון, לא, דווקא ימי הביניים, לא תקופה שהם מתאפיינת במגפות, אבל המגפה, זה מתחיל בשלהי ימי הביניים, כאמור ב-1348, והתיאוריה הרווחת היא התיאוריה שאנחנו יודעים, שזה אתה הזכרתי. זאת אומרת, משהו התערער באיזון של העולם. עדים רעילים עלו מהביצות, משהו קרה, איזשהו סוג של זיהום, לפעמים אומרים, הרעלת בעירות, לא חשוב, בצורה כזאת או אחרת, בעצם אין להם הסבר. אין להם הסבר. עכשיו, גם בלי הסבר, אפשר עדיין לעשות דברים. אנשי ימי הביניים, מבינים שהמחלה מתדבקת, למרות שאין להם הסבר שאומר איך זה קרה, כי מה הקשר בין האיזון הפנימי שלי לבין האיזון הפנימי שלך, וגם אם יש עלייה של ביצות, משהו מהביצות, למה הדבר הזה נמשך כל כך הרבה זמן, אחרי שכבר נמשך לנצח, למה הוא נפסק במקומות מסוימים, למה ככה ולמה אחרת, הם לא יודעים. הם יודעים שכנראה זה מדביק בלי תיאוריה, אבל אנשים יכולים לפעול לא מה בלי תיאוריה, פה הם פועלים באמצעות ניסוי וטעייה. אז אין להם הסבר. אפשרות, הדבר השני שאין להם אפשרות לעשות, זה אין להם כמובן שום אפשרות לבצע את סוגי הביטות שאנחנו עושים. לא רק שאין להם עודפים, זאת אומרת, אם אנשים לא ילכו לעבוד, כולם ימותו ברעב, אלא מעבר לזה גם אין להם שלטון מרכזי, אין להם האפשרות, הכמויות, אנחנו כרגע מדברים על, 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 על אחוזים זהירים של האוכלוסייה. תחשבו שהדבר שנדבקת, ואחוזים עוד יותר קטנים, נגיד, בתוך האוכלוסייה, נגיד נדבקים, נדבק אחוז, אני לא זוכר, 2%, כאילו, ומתוך, מתוכם, מתים בחלק מהמקומות, אם יש להם מזל, 10, כאילו מזל רע זה 10%, בחלק מהמקומות שיש להם מזל טוב, 0.3%, כן? עכשיו, אנחנו מדברים על מגפת הדבר שמגיעה לאירופה, והם מתים 40% מהאוכלוסייה, לא מהנדבקים, 40% מהאוכלוסייה מתה, מתה תוך כמה עשורים. זאת אומרת, בשלב הזה, שאנחנו כמה חודשים אחרי המגפה, אם בעולם כרגע יש משהו כמו 50,000 מתים, באירופה של ימי הביניים, בשלב הזה, כמה חודשים אחרי זה, היו כבר מיליונים מתו. בשלב הזה, באוכלוסייה, לאין ערוך יותר קטנה מהאוכלוסייה היום. אז מה זה אומר? אז הם לא יכולים לעשות את כל הדברים האלה. הם פשוט חיים עם הדבר. הם חיים עם המחלות, הם חיים עם הדבר, חיים עם הבעבורות שחורות, חיים עם המגפה. החיים נמשכים. המגפה השחורה מכה את אירופה, והכל נמשך. הכנסיות פתוחות, העסקים עובדים, כמובן שבתקופות מסוימות אנשים מנסים להימלט, אבל אי אפשר להימלט לאורך זמן. הערים מתרוקנות, כי הן מקום מאוד צפוף, ומתמלות מיד מחדש באוכלוסייה שמגיעה מהכפרים, ושגם היא חלקה מתה, חלקה מגיעה עם חיסון. אבל אולי הדבר יותר מעניין מבחינתנו, אולי הדבר שמעורר למחשבה באיזשהו אופן, זה שמחלה בין היתר היא גם עניין של ציפיות. זאת אומרת, איך זה יכול להיות שאנחנו בעולם שלנו מגיבים כפי שאנחנו מגיבים על... איך אנחנו מגיבים כפי שאנחנו מגיבים על, על, על מחלה שבסופו של דבר היא במונחים של המגפות הגדולות שאתן מניתי, הבאבות שחורות, דבר, השפעת הספרדית, היא מחלה קלה. זאת אומרת, מעט מאוד אנשים באופן יחסי חולים, ועוד פחות מזה מתים, ואני גם מזכיר שזו מחלה דלוקס, מבחינה הזאת שכמעט לא פוגעת בילדים, כי מחלות אחרות פגעו בילדים, זאת אומרת, פגעו בעתיד, יכול להיות שחברה לחדש את עצמה, פגעו באנשים צעירים, המחלה הזאת היא מין מחלה דלוקס. אנשים צעירים, אני מזכיר לכם, מקעקעים את המנהל, את הדרך שבה החברה יכולה להתמודד. אז כל זה לכאורה שונה במחלה של היום, מחלה הרבה יותר קלה, ואנשים ממשיכים לתפקד. מה שעוד אני אומר, איך אנחנו מגיבים בצורה כזאת, זה אולי נובע מהציפיות שלנו. אנחנו חיים בעולם שבו הציפיות שלנו, כמו הציפיות שלנו, ששום דבר לא יכאב לנו, ששום דבר לא יגרד לנו, ששום דבר לא יגביל אותנו, עד שאנחנו מגיעים לגיל שבו הזקנה נתפסת כמובנת מאליה. העולם שהיה לפנינו היה עולם אחר לגמרי. מהרבה בחינות עולם קשוח, לאין ארוך. זאת אומרת, עולם שבו ההנחה הייתה שאנשים מתים. רוב האנשים גם ראו לא מעט גביעות. ראו אנשים מתים לידם, ראו אנשים מתים ברחובות. נתקלו בגלים של רעב, אנשים מתו ברעב, אחרות אנשים לא מתים ברעב יותר במערב, מתו ברעב, מתו במחלות, לא רק במחלות הגדולות, המגפות, מתו בכל מיני מחלות, מתו כל הזמן ומתו
לפעמים בהמוניהם בתקופות קשות. בתוך העולם הזה, אם כן, העולם המשיך וייצר לעצמו, אם תרצו, את חיסוני העדר למיניהם, לטוב ולרע. בתוך העולם שלנו הציפייה מן השלטונות היא שאנשים לא ימותו, שלא ימותו בכלל, ודאי לא במחלה שהיא בתקשורת, ושכל צרה, כל בעיה, תיפטר תוך זמן קצר. זאת אומרת, הרעיון שאתה לפעמים אומר בתוך העולם העתיק, תראו, הגיע מגפה, היא כנראה תהיה איתנו מאות שנים, הרעיון הזה הוא בלתי נסבל היום. זה דבר שמצד אחד הוא מקור, מקור חולשה, שאוכלוסייה שמצפה לציפיות של, כמו שאנשים שמצפים ל-100% ביטחון, לא יזכו ב-100% ביטחון, ואין דבר כזה 100% בריאות. מאידך גיסא, זה גם מקור של כוח, משום שהחברות היום בנויות, אנחנו בנויים היום בצורה אחרת, עם היכולת כרגע עדיין לגייס משאבים בקנה מידה עצום כדי לעצור מחלות, והדוגמה מבחינתי, הדוגמה המרשימה ביותר, היא הדוגמה של הופעה של מגפת האיידס. אגב, מגפת האיידס, להזכירכם, רק בשנה האחרונה עדיין 700 אלף מתים, בסך הכל 32 מיליון, אם אני לא טועה, אבל המערב השקיע את משאביו הבלתי מבוטלים, לא רק בניסיון לעצור את ההידבקות, זה דבר לא חדש, אלא אם השקיע את כל מהמצא בניסיון למצוא תרופה, הוא לא מצא תרופה, אבל מצא דרך לעצור את המחלה, להפוך אותה ממחלה סופנית למחלה כרונית, הדבר הזה הוא מאוד מרשים. הדבר האחרון שאני צריך לגמור איתו, אני אומר את זה בצער, זה ההנחה שלנו שתמיד יימצאו דברים כאלה. שימצא חיסון, שזה פשוט עניין של זמן. שימצא תרופה, זה פשוט עניין של זמן. שיש פתרונות, זה פשוט עניין של זמן. אני רוצה להזכיר שלפחות מבחינה היסטורית, ישנן בעיות שאין להן פתרון. ישנן בעיות שקשה למצוא להן הסבר. אני מקווה שאנחנו לא שם. אני מקווה שהבעיה הזאת תיפטר במהירות. אני מקווה שהמחלה הזאת תמיד מעט ככל האפשר. ואני מקווה גם שכתוצאה ממנה אנחנו נחשוב מחדש, נלמד מחדש ונסיק את המסקנות החשובות והראויות מתוך כל משבר. כי משבר כאמור זה גם סיכון וגם סיכוי. בריאות טובה לכולכם ולהתראות.